בעצם המכשול של המכשול בעבודה להתעורר לעצמך זה ההרגלים. הווסנות, הם קוראים לזה ווסנות. ובעצם ההרגלים זה מחשבה שהיא טעונה, וכשהיא מופיעה היא גונבת את תשומת הלב או דורשת את תשומת הלב, ולאחר מכן נובעת פעולה כתוצאה מזה. כשמחשבות אחרות, כשהן לא טעונות, כשהן מופיעות, רואים אותן, היא מופיעה ונעלמת וזהו, ואין אפילו התייחסות אליה. אז היא לא מפעילה. כן? היא לא, אז אנחנו אומרים, אין לה שום כוח. ההרגלים, כל עוד הם נראים אמיתיים, שזה מחשבות שמופיעות ונראות אמיתיות, והן מפעילות אותי, כלומר יש אני שלוקח פעולה כתוצאה מאותה מחשבה, זה אומר אני לא רואה שהמחשבה היא לא אמיתית. שם אני לא רואה את הווסנה שהיא לא אמיתית. כי הווסנה היא מחשבה שמופיעה. אז מה זה הדיבור הזה שמגיע ואומר, המחשבה הזאת היא לא אמיתית, ועדיין אני הולכת לעשות את זה. יש איזשהו... אני אומרת לעצמי, אני יודעת שזה לא נכון. את לא רואה את הפגם, שזה... זה אומר חסר הראייה, זה שזה לא אמיתי, עדיין אני מאמין שאני אקבל משהו מזה. ישיג מזה. השאלה מה אני משיג, זה אולי אני לא רואה. שמה שאני משיג זה סבל, ולא משהו, הוא לא חופש. אני אפילו רואה את זה, אני רואה גם שאני עושה את הפעולה הזאת, אני רואה שאין בה כלום, היא לא נותנת לי כלום, היא גורמת לי לסבל, אבל עדיין... אז תפסיקי לעשות את הפעולות, את יכולה? כתרגול. אם את מזהה את המקומות שאת עושה פעולה שהיא הרסנית, תשחקי קצת לא לעשות את הפעולות האלה. המחשבה שאני אומרת לא, אבל אני זה, אני כן, אני מאוד, אני רוצה. אלא אם את ממש, את רוצה להמשיך לחוות סבל. אני לא רוצה, אבל לא אבל. אז אם את לא רוצה להמשיך לחוות סבל, אז נדרש שתהיה מספיק חזקה לראות שכשהמחשבות מסוימות מופיעות, אם אני צמדת אליהן ואת לוקחת פעולות, זה גורם לך לסבל. עכשיו תראי את זה. כשזה יימאס לך, את לא תקחי פעולה לשם. זה מוכר. ואם תקחי, אז תעצרי יותר מהר. זה אומר, אוקיי, זה כמו תהיה תנועה כזאת ואת תחזרי. תעזבי את זה. אני רואה שיש כן הרבה דברים שנשרו לי, הרגלים שנשרו. כי ראית מה? ראיתי שזה לא משרת אותי יותר. יפה מה. אבל יש דברים שאני רואה שזה כבר לא משרת. הייתי כאילו... לקחתי פעולה אחרת תקופה, ואז שוב פעם חזרתי לזה. ואז עוד פעם... מה? איזה פעולה? עכשיו אני מדברת על אוכל. אני כבר כמה שנים שאני משחקת עם זה. אני מתנסה ואני נכנסת להרגל שהוא בריא לי כביכול, ואז אחרי תקופה שוב פעם זה מתהפך, ואז אחרי תקופה שוב פעם כן, כאילו... אני מאוד ככה. אתם צריכים לבחון בתוככם מה אתם באמת רוצים, אם ניקח את נושא האוכל.
לפעמים ההבנה היא תומכת. את יודעת מה את רוצה עם האוכל? כן. מה? אני רוצה לאכול דברים, אוכל שעושה לי טוב. מה זה אומר? אני שמתי לב שיש מאכלים שאני אוכלת, או שגורמים לי לקבילות, לשמחה, אני מרגישה יותר בהירה עם עצמי. ויש אוכל שאני אוכלת אותו, גורם לי בדיוק להפך, לכבדות, לעייפות. אז עכשיו תחברי את זה, זה לא מספיק טוב. אני רוצה לאכול אוכל שעושה לי טוב. אם תחברו, את רוצה לעשות עבודה עמוקה ולהשתחרר? כן. אז תחברו את זה לזה. תאכלו משהו שתומך בזה. כל מה שיתמוך בזה, אם זה מה שאתם באמת רוצים, תחברו את זה לזה. אז מה זה אומר? אם אוכלים בשר, אתם מכניסים פחד לתוך הגוף ועצבנות ורג'סיק, לא תומך בעבודה פנימית. עכשיו, כשאתם אוכלים בשר, תהיו ערים, אתם חושבים שזה תומך בכם בעבודה, גם ככה אולי יש בתוככם פחד עדיין, אתם מכניסים גם פחד של עוד ישות לתוך הגוף. מה? אז אני עכשיו רוצה להמשיך גם לעבוד עם הפחד של משהו שהוא אפילו כבר חיצוני והוא נראה כאילו בתוכי? לא. אז אני עושה אלימינציה. כי אני רוצה את זה, אני רוצה את זה מספיק. ואז האדם יבוא, יגיד, רגע, אולי אני לא באמת רוצה להיות חופשי כמו שאני מדמיין, כי בפעולות אני לא באמת עושה. כי אז אני שואל מישהו, אוקיי, אם היה לך סרטן, ומישהו בא והיה אומר לך, אל תאכל בשר וגבינות וכל הדברים האלה, כי הסרטן מתפשט, היית מפסיק או לא? תלוי אם היית רוצה לתת צ'אנס לגוף להחלים מסרטן. אז היית, אז הכל תלוי כמה אתה רוצה. ואז זה מאוד מאוד קל לחבר את זה. ואז את חוזרת לאוכל, מה את רוצה עם האוכל? את רוצה להשתחרר? כן. מה את מוכנה לעשות בשביל זה? דבר ראשון שעולה לי זה הכל. אוקיי, יופי. הכל, תחשב, תחברי את זה לאוכל. הכל סביב האוכל. מוכנה? כן. אוקיי. Okay. עכשיו תראי מה נדרש לעשות עם האוכל בשביל שזה יתמוך בעבודה הפנימית. ודרך אגב, האוכל תומך בעבודה. הוא הולך לשני הכיוון. הוא גם תומך וגם מכשול, לפחות בהתחלה. למרות שהרבה אנשים נאורים הקפידו על האוכל עד שהגוף נשר. לרמות של לא אכלו שום, כי זה עושה את התודעה האקטיבית. לא כי זה לא טעים להם אולי. הם לא התייחסו לטעים לא טעים. יש אוכלים בתוכי שאני לא מכניס לגוף, כי זה לא קשור, כי לא טעים. טעים, אהבתי את זה, לא מכניס את זה לגוף. כי זה שולי, האוכל הוא רק פרט שולי, הוא לתמוך בכלי רכב בשביל לעשות עבודה. אז אני מסתכל מה תומך בכלי רכב לעשות עבודה, ולא מה בא לי, אוהב או לא אוהב. לא מתייחס. מאוד בהיר. ואם זה תומך, אני אכניס לגוף עוד ועוד מזה. בלי חשבון. זאת בהירות, זה נותן לך ישר, רק אם אתה באמת רציני. עכשיו, זה מראה לך איפה אתה לא, וזה יבנה לך גם את הרצינות. דרך האוכל, אין בעיה. אבל אולי השום הזה זה גם אמונה? אומרים שזה במדיטציה. Hmm?
העולם של שום מוצאים בריכוז. הייתי בזה, באשרם שהם לא בשלו לא עם שום ולא עם בצל. נכון, כי זה רג'אסי. זה לא מוצא. מה זה רג'אסי? זה אומר, הוא יותר יוצר בגלל שגוף זה אוכל, נכון? ובצל זה אוכל? כן. יש להם חיבור בין שני. המחשבה שמאמינה שהיא גוף פיזי היא בתגובה לתחושות בגוף הפיזי? כלומר, היא בתגובה לאוכל, נכון? בצל ושום הם יותר אש, אקטיבי. אקטיבי זה מפורש גם התודעה יותר אקטיבית, מקרינה יותר... כאילו הטעמים הם יותר חזקים? מה? הטעמים הם יותר חזקים. לא, לא קשור לטעמים. התנועה במחשבה יותר אקטיבית. את מזהה שאיפה אם את יושבת והתודעה יותר שקטה ולפעמים התודעה יותר אקטיבית? אז אין סיבה להכניס משהו שהוא אקטיבי בטבע שלו שיכול לגרום לתודעה להיות אקטיבי. אלא אם מישהו אומר, אוקיי, זה ספציפי, כרגע יהיה ריפוי לגוף, אז ניחא. רק זה לא יהיה דבר שיכניסו באופן יומיומי, כן? כי אז אם אני מכניס אותו באופן יומיומי, אני מזין דפוס, לא רק פיזי, מנטלי. אז פה אנחנו חוזרים המציאות והמחשבות על המציאות, נכון? כן, אפילו המציאות זה עוד רעיון, כולל השום. כי כשאין מחשבה אין גם שום, נכון? וכל עוד אני תופס אוכל, כל עוד אני תופס את זה, בוא נתייחס לזה ונתמוך לעבוד עם המחשבות, זה הכל. לא נעשה... לא נתעלם או נכחיש. לא, שום זה רק אמונה. גם בשר זה רק אמונה, לאכול בשר או לא לאכול, אז נאכל גם בשר ועופות ודגים וביצים ו... ואז מתחילים לגעת, תראו, סביב אוכל יש מלא סיפורים, מלא תגובתיות, מלא אמונות. כי זה סביב גוף. אז אוכל זה טוב. לגעת באוכל, למה? כי כל יום אנחנו מדמיינים לפחות שאנחנו אוכלים. ואז מה זה לעשות עבודה? זה אומר להתחיל לראות את כל התגובתיות סביב הנושא ולהתבונן על זה, סטילנס, בלי לזוז. אוקיי, תודה בתגובה. אל תיתנו לה מה שהיא רוצה. גם כשיושבים ולא זזים, היא בתגובה. מי שאוהב את שלה, קם והולך, זז. שכח מזה. לא רוצה, זה לא מתאים לי. תנו לי קצת לרקוד, יהיה לי נעים, יעשה לי טוב. עד שמישהו יגיד לי משהו שאני לא אוהב, אז גם אני לא אבוא לשם יותר. אני אחפש מקום אחר. וככה הוא זז. עד שהתודעה מוכנה מספיק להתחיל לראות שהיא גורמת לעצמה הרבה סבל והיא... וזהו, מתחילים לעשות עבודה. ברצינות, לא בנדמה לי. כי אחרת זה קופצים הרי. זה... עוברים ממסעדה אחת, אפילו לא אוכלים את האוכל. קוראים רק את התפריט, לא נראה לי. עוברים לשנייה, גם קוראים את התפריט שם, לא נראה לי. וככה עוברים מתפריט לתפריט לתפריט ומתפלים שלא שבעים. זה הרגל של התודעה.
היא נעה, זזה. אני מרגיש שבשלבים האלה של החקירה, יש כל מיני שלבים, כמו שאת ציינת, אני קורא הרבה פעמים שאני אומר, אני, המחשבה הזאת היא לא אמיתית. כן, אז... אבל אני לא תמיד כל כך כנראה מאמין לזה שאני אומר שזה לא אמיתית. כלומר, זה כבר בסדר, זה איזה מין... כמו שיושבים ללא תזוזה ואומרים, המחשבה לא אמיתית, המחשבה לא אמיתית, הנהייה כזה לפעמים... אבל אז אני מרגיש שאני אשתור כמות להיכנס לחקירה, כאילו... למה המחשבה הזאת... האם זאת האמת? אבל לא כבר העניין של האם היא אמיתית או לא אמיתית, אלא האם זאת האמת. והשלב השלישי זה שכאילו בעצם למה אני מתנגד לתחושה נגיד שהמחשבה גורמת לי. אם המחשבה הזאת גורמת לי נגיד לסבל, כן? ואני רואה שלא עוזר העניין של המחשבה לא אמיתית ולא עוזר העניין כבר של האם זאת האמת. אלא זה כבר כאילו, אז השלב השלישי זה כאילו להגיד שאני מתנגד למציאות, כאילו יש את התחושה של הסבל, זאת המציאות, אז רגע, למה אני נלחם בזה? להשלים עם התחושה של הסבל או התחושה של הזה, ואז ככה לעקוף את זה, נכון? לא, לא בדיוק, רק שהמחשבה... כשהמחשבה אומרת, המחשבה הזאת לא אמיתי, ואתה מרגיש שזה אמיתי, אז בעצם אתה לא רואה עדיין שזה לא אמיתי. ואז זה אומר להתחיל לראות איך, מה הסיבה שהמחשבה היא לא אמיתית. רגע, היא דמיון, היא עתיד, היא קוראת עכשיו, כלומר היא מופיעה עכשיו, האם מה שהתוכן שלה קורה באמת עכשיו או לא קורה עכשיו? תחו את העיניים, תראו, זה באמת קורה. יהיה לכם נקודת ייחוס, מציאות מול המחשבות. תראו, כשעדיין לא רואים שמחשבה היא לא אמיתית, חייבים את נקודת הייחוס של המציאות. כי אם אני לא חווה את עצמי, איך אני? אין לי שום נקודת ייחוס אחרת. אין לי. בגלל זה אני לא מעוניין שאתה עשי קפיצה כזאת, ואז מה שקורה, אין לך שום נקודת ייחוס. כן, זה לא אמיתי, רק את מאמינה שזה אמיתי, ואין לך באמת אותנטי לעשות יכולת הבדלה. את לא יוצאת מהחלום ככה. לא מתעוררת מהחלום. והמציאות תמיד נותנת לך נקודת ייחוס. מה קורה במציאות? מה אני מדמיין שאמור לקרות או לא אמור לקרות? מה קורה? מה, איפה בכלל התשומת לב? הייתי באיזה חלום? מה שקורה במציאות? אין לזה שום קשר. חלמתי. רק הגוף פה, ככה, כמו שזה. אין. אז אני יכול, אני ממש מתחיל לראות שהמחשבה היא לא אמיתית, נכון? זה כבר לא יותר, אני אומר לעצמי, היא לא אמיתית. אני רואה שהיא לא אמיתית. אבל אם אני אומר כאילו במציאות, אני מרגיש בכל זאת שיש לי תגובה למחשבה. כלומר, אני אומר המחשבה לא אמיתית, אני אומר במציאות, יש לי תגובה למחשבה. אז זה אומר שאני... מאמין שהיא אמיתית. מאמין שכן אמיתית. נכון. ואז אתה שואל את עצמך, איך אני מגיב כשאני מאמין למחשבה הזאת? כן, אז זה כבר כאילו ה... ואז מי אני ללא המחשבה הזאת? זה החקירה האקטיבית יותר מאשר להגיד המחשבה לא אמיתית. שתיהם הם אקטיביים. היא פשוט פותחת עוד צוהר לראות. אני רוצה בובה, שתהיה בובה לך, והבובה הזאת היא לא נמצאת. אז המחשבה שאני רוצה בובה היא אמיתית או לא אמיתית? שאלה טובה. כאילו אני
תגידי לי, את עכשיו תעשי את התהליך הפנימי. אני רוצה, זה אמת. המחשבה היא לא אמיתית. גם כי יש לי בדיקה, גם כי אני יודעת מול המציאות, זה לא קורה. אוקיי. גם כי זה משהו חיצוני. אבל העניין הזה של המחשבה הזו, לא, את לא מצליחה לעשות הבדלה על המחשבה הזאת. זה מה שחסר, בעצם. חוסר יכולת הבדלה על המחשבה הזאת. אז אני רוצה בו בה, אני אקח אתכם בהבדלה הזאת, בסדר? נעצור רגע.